אחד מביטויי החיצוניים של השמחה הוא כמובן החיוך שלי, אף פעם לא ימאס להגיד שהוא האקססורי היפה ביותר בעיניי, מה גם שהוא בחינם. אבל מה קורה כשמרוב חיוכים הפנים מתקמטים, ואיתם מצב הרוח שלנו צונח. דוקטור אריק זרצקי ינסה להחזיר לנו גם את השמחה וגם את אור הפנים המתוח. שלום דוקטור זרצקי. שלום. מה שלומך? מעולה. אז מה עושים עם הקמטים של החיוכים? אז מותר לחייך? א', לחייך זה טוב, זה בריא, זה הדבר היפה ביותר. נכון. הכי טבעי וכמובן. אבל עם השנים, עם הזמן, נוצרים קמטוטים באור, האור משנה את המרקם, אנחנו מאבדים מהגמישות, מהחיוניות של האור, ובעצם כאן בא לעזרתנו המדע. חומרים חדשים שפותחו, הם בעצם מאפשרים לנו לחדש את האיכות של האור, על ידי הזרקה של סקין בוסטרס, שזה חומצה הלורונית מדוללת, מוזרקת לאור בצורה דיפוזית, מפזרים אותה לא לקמט ספציפי, אלא מפזרים אותה לאור באופן כללי. אנחנו משפרים את האיכות של האור, וזה בעצם שינוי בתפיסה. אם פעם היינו מתמקדים בהזרקה של חומצה הלורונית יותר נוקשה, יחסית שנשארת יותר זמן, כאילו ממוקדת, לקמט מסוים, אז השיטה הזו היא עדיין מאוד חשובה, אבל אנחנו יכולים עכשיו להשפיע גם על המרקם של האור. אז החידוש הוא בעצם בדילול של כן, החומצה היא מדוללת, חלקיקים קטנים יותר, וראו שזה עושה השפעה מעולה באור. יש תחולת מים גבוהה יותר באור, וגם יצירה של סיבי קולגן. מעניין. זה נותן אור גמיש יותר ומראה זוהר. אז לאיזה מצבים זה מתאים? בעצם זה מחולק לשתי קבוצות של נשים בדרך כלל. גם נשים בגיל צעיר יכולות להתחיל להשתמש במוצר הזה. מומלץ להן להתחיל להשתמש במוצר הזה? בגיל מסוים, לא מאוד צעיר, אבל בארץ, כמו שלנו, שיש הרבה שמש, גם נשים מעשנות. נכון. אז מומלץ, זה בעצם שומר על האיכות של האור. סוג של טיפול מונע. כן, טיפול מונע, אפשר להתחיל בגיל, לא הייתי אומר בגיל 20, אבל בגיל... גיל היה 30. 30 פלוס. אפשר להתחיל כבר. אנחנו רואים עכשיו דוגמה של מישהי באמת עם הקמטוטי צחוק האלה בצידי הפה, ומהאף מטה. אנחנו רואים שזה משפר מאוד גם קמטוטים עדינים. וואו. במקרה כזה אנחנו צריכים להזריק בצורה שטחית. הזרקה שטחית מעלה את התחולה של המים ברקמה, ובעצם משפרת את הקמטוטים הקטנים האלה. נהדר, גם בכף היד. אפשר גם בכפות הידיים להזריק. וואו, וזה משפר את השינוי. כן, שינוי משמעותי. זה באמת, תמיד אומרים, אוקיי, אנחנו מטפלים בפנים וכף היד. אנחנו רואים כאן תמונה של מצב של אקנה. כן, זה גם מטפל בצלקות של אקנה. וואו. האור נראה טוב יותר לאחר הטיפול הזה. ללא ספק. מדובר בסדרה של טיפולים, זה לא טיפול אחד כמו בהזרקה רגילה של נפחים. אנחנו רואים פה גם את עניין המחשוף, שעם השנים באמת נהיה... מתכמת. כדי להגיע לתוצאה כזאת צריך סדרה של שלושה טיפולים. שלושה טיפולים? בטיפול הראשון מזריקים שני מזריקים, ואחר מכן עוד מזריק ועוד מזריק, בטווח של, בהפרש של חודש ביניהם. חודש? כן, וצריכים לחזור על כל בערך חצי שנה, 10 חודשים על ה... אפשר פחות בפעם הבאה, אבל כמו תחזוק אפשר להגיד. כן, ויש לזה תופעות לוואי? יכול להיות, כמו בכל הזרקות, יכול להיות שטפי דם קטנים באזור של ההזרקה. פרט לכך מאוד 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 נדיר איזושהי בעיה עם החומרים האלה. והזרקה עצמה כואבת, זה תמיד אותי מעניין, כי אני פחדנית, ידועה. אנחנו מורחים משחה שהיא מרדימה את המקום לפני, וסך הכל אף אחד לא התרוננה שהכאב הוא בלתי נסבל, וכולם חזרו לטיפול נוסף. האמת שאתה ידוע בתור רופא הדין, אני חייבת לציין. אז יפה. כמה זמן זה מחזיק? אמרנו שכעבור לחצי שנה, זאת אומרת, אפשר להיות רגועים חצי שנה, לחייך בלי סוף, לצמוח. הרבה פעמים זה אפילו יותר. פעם באה אפשר גם פחות כמות של מזרקים, אפשר לתחזק כל חצי שנה במזרק אחד או שניים. כן, סביר גם שאם מתחילים את זה בגיל מוקדם יותר, אז זה מחזיק לטווח ארוך יותר. כן. בעצם אנחנו מדברים היום על שיטת השכבות. לא בבגדים, אלא בהזרקות, כשאת החומרים השמיכים יותר אנחנו מזריקים בשכבות עמוקות יותר, והחומרים האלה, הסקין בוסטרס, הם בעצם מטפלים בשכבה העליונה ביותר. אפשר לשלב כמה חומרים באותה מטופלת, חומרים העמוקים מחזירים נפח ומונעים את הקמטים העמוקים, ובעצם הסקין בוסטרס הם משפרים את האיכות של האור. נהדר, תודה רבה דוקטור אריק זרצקי. תודה רבה.